חבר'ה, תראו איזה יופי. ערב טוב לכם, ריקלין ושוט. יותם זמרי, ערב טוב. ערב טוב. חיים רמון, ערב טוב. ערב טוב. מה אתם אומרים על המראה שמאחורינו? לא מדהים? נפלא, נפלא. אין, אין. האמת? באמת, באמת. זה... יותם? תשמע, באירופה אין חיסונים לכל אחד. פה יש הצגות לכל אחד. יש הצגות לכל אחד. כן, זה מדהים. פה מתחננים לאנשים שהתחסנו, שם הם מתים להתחסן. מדהים. אין, באמת, מדינה גאווה. עזוב ביבי שנייה, באמת אני אומר, עזוב שנייה. טוב, אנחנו, יותם ואני באמת... מרגש הסיפור הזה, באמת אני אומר לך. אין. מסכים. של החיסון, כל יום אני יושב, רואה את המקדם הדבקה יורד, את המאומתים יורד, באמת מרגש. עזוב שנייה, הכל. זה פשוט... זה לא יאומן. יאללה, בואו, אתם רוצים להתחיל בוויכוח? תראו, אנחנו לפני השידור, היה לנו פה ויכוח. אני אמרתי ליותם, שכעס עליי, עד שחיימון הגיע, אני אמרתי ליותם, שאם בנט מקבל יותר מ10 מנדטים, לדעתי הולכים לבחירות נוספות, ובכל מקרה ביבי לראש ממשלה, נתניהו לראש ממשלה. יותם אמר לי... אני אמרתי לך שאתה כל כך נשטף לך המוח, שאתה אפילו על האופציה... נשטף המוח, אתה אומר שיש לו מוח. אפילו על האופציה, סתם אני אתן לך דוגמה, נניח אופציה חזירית של בנט, סתם אני אומר שנה 3, אוקיי, בא אליו בנט, אומר לו, יש לנו 61, בוא נעשה שנה אני, 3 שנים אתה, גם על זה אתה אומר לי שאתה מעדיף בחירות חמישיות. חס וחלילה. מה זאת אומרת? חס וחלילה, אני מעדיף ממשלת ימין ברשות נתניהו. נכון, אין בעיה. אתה לא יכול לתת רשות ממשלה, יותם זמרי למישהו שיש לו 10 מנדטים. אין בעיה, אבל נניח המצב הוא כזה, מה אתה מעדיף? אני מעדיף שבנט יהיה פחות מעשרה, שלא ילך עם גוש השמאל, כדי שהוא ילך עם נתניהו. זה ברור. איך אתה, מה אתה מעדיף? אתה בעצם מחזיק את יאיר לפיד. אתה מחזק את בנט, אתה גורם ללפיד להיות ראש ממשלה. איך אתה לא מבין את זה? אני אומר לך, נותן לך שני תסריטים. נו. אוקיי? ממשלת נתניהו בנט רוטציה או ממשלת שמאל? מה אתה מעדיף? אני מעדיף את נתניהו ראש הממשלה. הוא לא יכול לענות על זה. לא, כי הוא לא יכול לענות. יש עוד הרבה אפשרויות. אתה יודע מה? בוא נשאל שואל ותיק. חיים רמון, מי צודק פה בוויכוח? אני טוען שאם בנט יותר מ10 מנדטים, הוא דוחף לראש הממשלה את הצינור. מה אתה אומר? קודם כל, אם הוא יעשה את זה, מגיע, לא כי הוא קנה את זה ביושר על ידי זה. את נתניהו, נתניהו קנה את זה ביושר. נתניהו קנה את זה ביושר. אוקיי. עכשיו נלך לא לצדק פואטי, אלא לפוליטיקה. נתניהו מבין את זה, ולכן כל 10 ימים האלה הוא רק התעסק עם בנט. כי... לפיד כבר עשה את השטות שלו, שהוא התחיל לשתות את אלה שלא יעברו את אחוז החסימה. אבל תקשיב טוב, ותקשיב טוב, ואני מקווה שהפעם אתה תבין. תקשיב. אם לא, אתה תהיה במים. שמעון, תקשיב, לתחושתי הוא הולך לתת לך אחת. אני טוען את זה. לי, לדעתי הוא הולך לתת לך אחת. טוען את זה מהיום שהוא החליט ללכת לבחירות. אוקיי. בנט יבוא אליו ויגיד לו, או בחירות חמישיות, או שאני הולך עם לפיד, או תקשיב, או שתיתן לי שנה. עכשיו, ביבי, אם הוא חכם ולא יעשה שטויות פוליטיות, יבוא ויעשה ממשלה עם בנט, שזה יהיה ממשלת ימין. 10 מנדטים בנט יקבל להיות ראש ממשלה. הוא הציע לליברמן, שהיה עם 7, הוא הציע לו שנה. יותר משנה. הציע, אתה יודע מה ההבדל בין הציע ללתן? אני... אפילו לגנץ הוא נתן כאילו, מישהו קיבל? אתה מטיל ספק באמינות של ביבי? חלילה, חלילה. במיוחד שאני יושב ליד בחור, כמוך, ישר, צדיק. אל תדבר שרה. לא נדבר שרה, אל תדבר שרה נתניהו, אתה מתחיל. אני מדבר רק על ביבי, ולכן אני חושב שאם בנט, ואני אומר את זה בספק, כי זה הכוכבית היחידה, ידע לשחק, אם יהיה לו 10, 11, 12 מנדטים, והוא ידע לשחק את זה נכון, הוא ידחוק את ביבי לפינה, כמובן שביבי לא... ואם לא, בנט ילך איתם? עכשיו, מאוד קשה לו ללכת איתם, ואז יהיו בחירות חמישיות, שאף אחד לא יודע... ולכן אני טוען שבנט מעל 10 מנדטים, הוא בחירות חמישיות. אני אומר משהו אחר. אני מקבל כאלה סרטונים מהליכוד נגד בנט, על כמה הוא בוגד ושמאלן. זה לא מהליכוד. לא, לא משנה. תראה, ראיתם? ראיתם את יותם? אבל אני מצפה למשהו אחר. יותם, הליכוד לא שלח. אני מצפה למשהו אחר. מה זה חשוב מי שלח? אבל הקרב הוא נגד בנט. רגע, ברור שהקרב הוא נגד בנט, כי בנט עוסף כימים. כל כך הפחדתם אותי מבנט, אני חושב שביבי צריך לקום ולהתחייב שלא יישב איתו. חלילה. איש מסוכן כזה. חלילה. חייבים לא לשבת איתו, ריקלין. חלילה, אני ראיתי את בנט ושר, איזה חברים טובים הם. אני ממש התרגשתי. בנט ושר. תגיד לי, למה בנט לא גינה את ליברמן? גינה מאוחר מדי. מאוחר מדי, גינה. כן, מאוחר מדי. תוך דקה היה צריך לגנות אותו. אוקיי, אנחנו נמשיך להרחיב בנושאים, תכף עם כל הציוצים. לא להרחיב, לא להרחיב. זאת משתרצה. עוד פעם. סימי, בבקשה, חיים תקרא. לא צריך לשטוף לך את המוח אם אתה לא מבין את זה. ראש הממשלה נתניהו בראיון לאתר כיפה, מגנה כל אלימות כנגד כל מעמד שהוא. בוודאי כלפי מועמד לא רלוונטי,
כמו גדעון סער. טוב, אז זה נוכל לחגוג ביחד יותם, נוכל ליהנות קצת? עם גינויים כאלה, מי צריך אויבים, אתה יודע, זה פשוט. תקשיב, זה מלאכת מחשבת הגינוי הזה, אבל בסדר, נו, די, גם לא צריך להגזים עם כל מה שקורה שם, הרי זה עוזר לסער, כל המאומות האלה והביצים האלה והאמבולנסים האלה. איך אתה מסביר את זה? הדבר הכי טוב שקורה לסער, אז... איך אתה מסביר שככל שסער יורד בסקרים, הוא לא ימציא את זה. האלימות כאילו כלפיו עולה. שמעת שהשפזו מישהו בגלל שהביצה פגעה בו? אמבולנס פינה אותו? אתה יכול פעם אחת לגנות אנשים שבאים מהליכוד, עם מכוניות של הליכוד. אני מגנה כל אלימות. מגנה כל אלימות, ברור. את האלימות הספציפית הזאת מגנה. מגנה את האלימות הזאת. מחר, וגם נתניהו יכול לבוא ולהגיד... אתה יכול לגנות את ליברמן על מה שהוא דיבר? ודאי. ואת השתיקה של שר ובנט עליהם, למה אתה לא מגנה? אני גיניתי את... אמרתי בשידור בתחנת טלוויזיה אחרת, עם פחות רייטינג. אני לא רוצה להתווכח איתך, אני חושב, אל תגיד דברים לא נכונים, כי אתה תהיה בבריכה. חיים, למדתי הכל מהטובים ביותר. ואני מסביר לך. אני לא אגיד ממי. ואני אסביר לך. אני הגדרתי את האמירה הזאת מחליאה. ומה שעשתה עכשיו יהדות התורה, היא עלתה על זה טרמפ. עכשיו, יהדות התורה וליברמן, אחד מזין את השני, כי יש סנטימנט אתה משווה בין הקורבן לבין התוקפן. לא, לא, אני לא משווה. אני לא משווה, אני טוען שמה שעושה ליברמן זה הוא מקבל עוד חצי מנדט משונאי חדר חרדים. ויהדות התורה מקווה לעורר את השטח. אבל אני חייב להגיד לך שיום אחרי הציטוט הזה של ליברמן והאמירות, ניסינו לעלות ליהדות התורה אנשים, אוקיי? וחלק מהם גדול אמרו, אנחנו לא רוצים לעלות ולדבר על האיש הזה. הם לא רוצים, כן. הם לא רצו להועיל לליברמן. יש אנשים שאומרים, אני לא מגיב. היועץ המשפטי מחליט לא רק עבור הממשלה מה היא יכולה לעשות, עכשיו הוא גם מחליט מה המפלגה יכולה לעשות. חייבים לשים לדיקטטורה הפקידותית הזו סוף ב-23 במאה. עכשיו אני רוצה להזהיר אתכם, סליחה שאני... דדבק, אני רוצה להזהיר אתכם לפני שאני אמשיך את השידור. את צמד המילים חוזרים לחיים, אני אבקש לכם לא לומר, כי זו עלולה להיות תעמולת בחירות. תגיד לי חיים, מנדלבליט השתגע? לא מנדלבליט השתגע. מי השתגע? נתניהו השתגע, שעשר שנים הוא מרשה את ההפקרות הזאת. הוא מינה את מנדלבליט. אתה תעזור לי אולי? לא, לא, חיים שוטף אותך יפה. הוא התנגד. האמת שבזה הוא צודק. הוא התנגד להפרדת היועץ המשפטי. אתה צודק. נתן לו עוצמות וכוח אדיר. נכון. ועכשיו הוא בא ומתלונן עליו. הוא זה שניניק למנדלבליט ולעצם היועץ המשפטי והפך אותו לאיש הכי חזק בעולם. אבל למה מנדלבליט ככה מתנהג? מה, הוא הפך להיות באמת שחקן פוליטי? אתה צודק על נתניהו, הוא באמת לא עשה מה שצריך. הוא מתנהג ככה כי הוא יכול, כי הוא חושב שהוא מנהל את המדינה למרות שהוא לא נבחר, והוא מחליט בכל עניין ועניין, והוא קובע איך זה יקרה. אני אתן לך דוגמה אחרת בנושא מנדלבליט. היה דבר... אני נורא מתלהב מהאור מאחורה, זה כל כך יפה. אתה צודק. חכה בפעם הראשונה שתיכנס לתיאטרון, ריקי, בכלל אתה... תן לי, פשוט מדהים. אתה הולך ליהנות שתי דקות, אז אל תפריע. שתי דקות, קדימה. שתי דקות. לפני... קחו 20 דקות. לפני שבוע הוציא השופט רוזן, שופט בדימוס, נציב הקבילות על הציבור, דוח. בדוח הזה הוא קבע חד משמעית שיש עננה, אני מצטט אותו, על מה... על גיוס עדי המדינה למשפט נתניהו, והעננה הזאת קיימת. עכשיו, מה העננה? שהיו עבירות פליליות בגיוס. מי אמר את זה? קצין משטרה שלא נתנו לו להעיד. עכשיו, הדבר הזה, חוץ מבערוץ 20 ובעוד איזה שמץ, שום דבר, לא דיברו עליו, לא עסקו בו, לא טיפלו בו, וזה קורה כשווה מנדלבליט, לא ציאגי על זה. זה לא קשור, לא בא... זה קשור לתקשורת שלנו, לא, חיים, כן, לתחנות האחרות שאתה מתראיין אצלם. אם מנדלבליט היה בא, היועץ המשפטי ואומר, רבותיי, אני את העננה הזאת חייב להסיר. לא ייתכן שבמשפט של ראש ממשלה תהיה עננה מהסוג הזה. העורכת אומרת שדיברנו מספיק על מנדלבליט, שהוא לא שווה את כל הדיבור הזה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, לפני שאני משיכת... הרבה יותר חשוב לדבר על מנדלבליט, כי הוא יותר חשוב מביבי. מדברים עליו בלי סוף, אני רוצה לשאול אותך משהו שקרה היום. ביבי פקיד של מנדלבליט, פקיד. תן לי שנייה. פקיד זוטר. תסביר לי מה קרה שלפיד משנה את הטקטיקה שלו. ומי שתיקה ולאפשר לכחול לבן ומרץ לנסות לעבור, כמו שנתניהו עושה עם סמוטריץ' ולהגדיל את הגוש שלו, הוא היום יוצא... זה ההבדל בין... כסח עליהם, תסביר לי. זה טעות? טעות אדירה. עד לפני שבוע, עד לפני כמה ימים, הוא ניהל הוא קמפיין לפיד. למופד. לפיד. ניהל קמפיין שפו.
אבל הוא לא הצליח להתאפק, וזה ההבדל בין סופר מקצוען כמו נתניהו, שהוא מבין שהמנדט ה-29-30 הוא בטל ב-60 לעומת הוודאות של סמוטריץ' יעבור, ולפיד, אני לא יודע מה נכנס בו, הוא בא, הוא מבין שגם כחול לבן וגם מרץ ירוצו עד הסוף, ואם הוא לא ייתן להם לעבור את אחוז החסימה, הוא הביא שני מנדטים לביבי. רק נזכיר שביבי הבין את זה עכשיו, כי אם אתה זוכר במערכות הבחירות האחרונות, הסיסמה הייתה המפלגה הגדולה. אם אתם זוכרים, זה פתאום נעלם. זה נעלם, זה נעלם. זה לא קיים, אבל רגע... כי ברור לכולם שזה מפלגה גדולה. יאיר לפיד מבין את הסכנה. ולכן לא עושים לפי הכלל הזה. יאיר לפיד מבין את הסכנה בכל מפלגה של בנט וסער יכולה לגנוב לו את הבכורה, מה שנקרא, אז הוא רוצה למצב את עצמו באמת כמפלגה שקרובה לליכוד במספרים. אז רציתי להרים לך. במספרים. האם יכול להיות של... זה מה שביבי רוצה. נכון. הוא משחק לידיים של ביבי. חיים, אבל יכול להיות שאתה טועה, יכול להיות שלפיד רואה בסקרים. אתה אף פעם אל תגיד שאני טועה. אוקיי, יכול להיות שאתה לא מדייק. אתה, מה זה האצבע האמורה הזאת? שאתה תדע. אתה תכף במים, תקשיב חיים. תגיד לי, יכול להיות שלפיד רואה שמרץ וגנץ לא עוברים. והוא אומר, למה לי להסתכן איתם? אני כבר אקח את כל הקולות. והוא היה, הוא היה צריך. מרץ לא עובר, כל הסקרים רואים, מרץ לא עובר. הוא היה צריך, תקשיב טוב, הוא היה צריך, הוא היה צריך, להפך, לעשות מה שביבי עשה, ולהגיד, רבותיי, אני רוצה שתצביעו ליש עתיד, אבל אני לא אכעס אם תצביעו למרץ או לכחול לבן. אז בואו נראה את ההתפתחות השנייה. וזאת הטעות הכי גדולה אמרת, בואו נראה את ההתפתחות השנייה, מעניין שקרת היום. אני אמרתי פעם שנייה כי לא הבנת. הוא לא יכול להגיד את זה, אבל הוא לא יכול להגיד את זה. הנה, זימרי, בבקשה תקרא. עורך הדין איתמר בן גביר בכנס בשבע. אם מנסור עבאס יגיד מחר, אני משנה את תפיסתי, אני חושב שלרצוח תינוקת כיהודייה זה לא בסדר, יש על מה לדבר, יש מה לדבר על תמיכה שלו עכשיו בממשלה. חכו, כמה מאומה, כמה מאומה לציוט הזה, חכו, נותן לכם לדבר, ואז בן גביר מוציא תיקון. שימו לב לתיקון, עם הצוות שלנו יועיל בטובו. זימרי, תקרא בבקשה. איתמר בן גביר לערוץ 20. חיים, אתה מגיב. איתמר בן גביר לערוץ 20, כנראה שחוש ההומור עבד 8 ימים לבחירות. לכל מי שהיה ספק ולא הבין את האבסורד שבתנאים שאמרתי, מנסור עבאס מחבל כמו נוספים מחברי הכנסת הערבים, לא יישב איתו ולא בתמיכתו לעולם. אתה רוצה שאלה לפני שאתה מדבר? לא, לא. תשאל, ודאי. תשמע, קורה תהליך מרתק בחברה הערבית. הכי מרתק בבחירות האלה. הכי חשוב והכי מרתק. הכי חשוב, מתחיל להיות ימין שמאל. גם הם יוצאים מההגמוניה ומתחילים להגיד את מה שהם חושבים. ואיתמר בן גביר, שקראתי את הציוץ היום. הראשון? הראשון, אמרתי... התרגשת, נכון, ריקלין? האמת שכן. כי פתאום נפתח לך אופציה ל-61. נכון, נכון! עם התנועה האסלאמית! נכון! עם התנועה האסלאמית, ריקלין, רגע, לא, שנייה, תן לי להגיד לך. עם התנועה האסלאמית, שבמערכת הבחירות האחרונה, אנחנו ובצדק אמרנו שאסור בשום פנים ואופן לשבת עם תומכי הטרור האלה, פתאום, כי נפתח לך על נתניהו, אתה אומר שאני מסכים איתך. הוא לגיטימי בעיניך, 61, איתו, עם מנסור עבאס. אתה שאלת אותי שאלה. לא, תן לנו לענות. חיים, אל תחלץ אותו. אל תחלץ אותו. בוא נשמע את חיים המון. אתה מוכן... חבר שלו, אני רואה חבר במצוקה, מציל אותו. בסוף חברים. תקשיב טוב. אני כבר... סיברי, אתה חד היום. אני לא יודע מה הולך פה. אתה לא יאמן, הוא הציל אותך, חיים רמון. תכף אני אענה לך. אני לפני חודש אמרתי את זה. תתעלם מהציוץ השני של בן גביר. הציוץ הראשון שלו הוא הנכון. מה שיקרה זה גם אם יהיה ביבי, 59 יחד עם בנט, והם יצליחו להסתדר בנט וביבי, ויהיה 4 מנדטים, ויהיה לפחות 4 מנדטים למנסור עבאס. יהיה למנסור עבאס, הוא עובר? בוודאות. כלומר, אתה מסכים עם מוחמד מג'אדלה שאומר שלא סוקרים מספיק טוב את הבדואים בנגב? כבר סוקרים טוב, הכל, אני משוכנע 4, ואם יהיה 5 זאת תהיה הפתעה שלא תפתיע אותי. 4 מנדטים, תקשיב, ככה אני חושב הרבה זמן. 4 מנדטים כי הוא מסמל סנטימנט אמיתי במגזר הערבי שרוצים להשתלב בציבור הישראלי ורוצים להיות חלק ממנו. עכשיו זימרי, אתה לא מפריע לי. רגע, חיים. אני לא בשידור שלך, יותם, שנייה. תקף, תן לי לסיים ואחרי זה אולי אני אתן לך לדבר. יותם, היום כועס, אתם לא מאמינים, אני לא מבין מה הולך. ריקלין מעצבן אותי. תקשיב, אני ריקלין, ולכן הם יחתמו, כולל בן גביר. הסכם עם התנועה האסלאמית שהם כמו שס. תקשיב, רק על ענייני פנים, על כבישים ועל בריאות ועל כל הדברים האלה. והם יהיו מחוץ לממשלה, יתמכו בחוץ? ודאי מחוץ לממשלה.
אתה רואה את זה קורה. אני אישית, ב-92, יחד עם שחל, עשינו את ההסכם עם 6 חברי כנסת ערביים, דיברנו איתם רק על ענייני פנים, רק על הנושאים האלה, וביבי פתח, ביבי עשה דבר ענק, שהוא, שלא לשמה, הכשיר את הציבור הערבי, והשלב הבא יהיה שותפות לענייני פנים עם המגזר הערבי. אתה מרוצה מזה? אתה מברך על זה? ברור! זה מברך מאוד. ברור שחיים רמון מברך על זה. זה החלום של חיים רמון. אתה לא מברך על השתלבות של הציבור הערבי? ברור שכן, אבל לא במפלגות כאלה, לא עם התנועה האסלאמית. חיים רמון זה החלום שלו, ואני אסביר לך למה. כי ברגע שזה קורה דבר כזה, אפילו ליומיים, אוקיי? המשותפת לא פריירים, נכון? הם יכנסו בפעם באים לשמאל. איבדת את כל הברית שלך, את כל ברית החרדים, מה שקוראים לה, של הימין, שמובטחות לו, לפחות בשנים האחרונות, 15-16 מנדטים, איבדת, כי המשותפת ייכנסו למשחק, אוקיי? ואז אתה במשחק אחר לגמרי. כולל בלד? אתה חושב שישבו עם בלד? לא משנה. אז אתה בעצם שני מנדטים והם ירדו למטה. בלד היא הבעיה הקשה של המשותפת, ואתה תראה שבבחירות... אחמד טיבי לא שונה מבחינתי מבלד, ושום דבר יועצו של יאסר ערפאת לא שונה. שונה, שונה. כל אחד, היום הם שונים. תלך, תראה מה קורה במגזר הערבי, אתם לא מבינים כמה בעומק יש שינוי. אנחנו כן מבינים, אתה צודק. יש שינוי, וגם בשינוי, גם אצל איימן עודה וגם אצל טיבי, יש שינויים משמעותיים. הם לא הצטרפו לליכוד, דרך אגב, מה שרוצה אני אגיד לך למה. מה, כל כך נשתפת עם בנט? תפסיק לצרוח ואני אענה לך. תפסיק לצרוח ואני אענה לך. כי עכשיו אנחנו יושבים פה עכשיו... הייתה שנת קורונה, ביטחונית יחסית, צריך להגיד את זה. היה רגוע פה. נכון. לא יודע, חיינו קצת, הפלסטינים היו עסוקים בקורונה. חכה, אתה לא זוכר, נשרפו פה שדות בדרום, טילים עפו פה כל יומיים. עובדתי איתנו מישהו... עפו פה כל יומיים. אתה רוצה ממשלה שיציאה שלה למבצע כזה אחר, תגובה שלה כזאת אחרת, תלויה בחברים שלך בבית, למה? נו, באמת. נו, מה, אני לא חושב שזה בעיה? אתה מוכן לקבל את זה? אני לא מוכן, אני אומר רק אם החלוקה שחיים רמון אומר, זה חלוקה מעניינת, אתה צריך לראות. אזרחי? אתה זוכר מה קרה בתי באזור 92 של הממשלה של ההסכמים האזרחיים אחר כך? לא קרה כלום שקשור לערבים. כן, עם ההסכמים, איך עברו, עניינים, ממשלת רבין. שום דבר שקשור לערבים, ואני אומר לכם, הנידוי של 20% מהאוכלוסייה, הייתה, נידוי, הייתה טעות. בואו, בצל קורתנו. גם הם נידו את עצמם, חיים. גם הם נידו את עצמם. גם הם לא רצו להשתתף במשחק. אבל כרגע הם מבינים שזאת טעות. רוב הציבור הערבי רוצה להשתתף במשחק. נכון, זה נכון, היום כן. ולכן, מנסור אבס עלה על דבר דרמטי. אתה יודע מה, אתה מרגיש פה יותר מדי טוב. נכון, אמרנו את זה. תגיד לי, למה נתניהו? אתה אדון מיסטר שמאל, אתה השמאל של השמאל. אתה השמאל. הגיע הזמן לתקוף אותך. למה נתניהו מקבל הכי הרבה קולות כמפלגה ציונית יהודית, כמפלגה יהודית הכי הרבה במגזר הערבי, יותר מכל השמאל ביחד? איך זה? כי השמאל... יותר ממרץ, יותר מלפיד, מה קרה? כי השמאל איבד את עצמו לדעת כבר עשור, הוא איבד את כל הרחב, הוא עוסק ברק לא ביבי בטירוף. למשל, איש שמאל לא מסוגל להגיד לביבי שהיו טעויות בקורונה, כל מה שאתה רוצה, והיו המון דברים שביקרתו בחריפות. אבל הוא לא מסוגל להגיד שהוא הביא את החיסונים. זה... נכון שמערכת הבריאות ידעה לשווק, לא מסוגלים. הם עוסקים בשנאה אובססיבית לביבי, ולכן הם לא יגדו... אתה ככה... מתכוון גם לתאגיד שלא רוצה להביא את נתניהו? זה אותו דבר? רגע, אבל תן לי להוסיף על זה מילה. בסוף, השמאל במשך שנים חי באיזושהי פנטזיה שהערכים הליברליים שלו, והדברים שבראש סדר העדיפויות שלו, כמו זכויות להט"ב נניח וכל הדברים האלה, הם עומדים בראש סדר העדיפויות של הציבור הערבי. זה לא באמת. אתה יודע, הקשר בין החברה השמרנית הערבית לערכים שהשמאל שם בפרונט, תגיד לי אותם, אני רוצה לנו לך משהו בצוד ששארת. חכי שנייה עם אותם. השמאל לא פעל למה, לא הקיים. שנייה, משהו בימין. לא, תעזוב את הימין. משהו בימין. עסק של השולטים. לא קיבל. אתה פה על תקן אורח, בוא חיים, אתה יותר מדי פה משתלט על הסיפור. תזכור מי היום ההגמוני, תזכור מי שולט, ומי אתה יודע. הייתם מתים לשלוט, אין לכם מושג לשלוט. אתה צודק בזה. אתה צודק. הרבה דברים לא היו קורים. תגיד לי אותם, אתה יודע מה משמח אותי הקטע היחידים הערבים? מה שאתה אומר, תפסת אותי בכלכלתי, אתה צודק. עזוב. אבל אני אגיד לך על מה אני שמח. לא, כשאני רואה את הערבים, פתאום לא שרים את השירים שמכתיבים להם על ידי השמאל, אני מרגיש שזו מהפכה שאנחנו התחלנו. רגע.
עם ינון ועם הראל ואיתך ואיתי אני בעד ועם אבישי בן חיים בעד. ופתאום גם הערבים קמים ושרים שיר אחר כמה שפחות לאומיות פלסטינית כמה שיותר אחוות ישראלים זה כן מה הקשר בין חושבים? זה לבין התנועה האסלאמית תסביר לי זה לא באתי להצדיק את זה מה הקשר? לא באתי להצדיק את זה הם מייצגים ציבור רחב ערבי שרוצה להשתלב בציבור הישראלי אתם אז למה המפלגה היא לא עוברת? המפלגה של השותפות היא לא עוברת לא קרובה לעבור מי זה? לא יודע איך קוראים להם למפלגה של החדש לא חדש כי החברה כי זה כמו שתגיד למה שס עוברת ואחרים לא עוברים בציבור היהודי יש הציבור הערבי חלק גדול מנו מאוד מסורתי והחברה והתנועה האסלאמית הדרומית לא הצפונית מייצגת הדרומית זה רם זה מנסור עבאס בעיקר המייצגת את הרצון האמיתי תלך ותסתובב במגזר הערבי ותראה את מה שקורה הם רוצים להשתרף גם ולכן הם רואים במנסור עבאס את המייצג האמיתי שלהם. אגב, זה בצדק. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שבוע לבחירות, חיים. כן, מה אתה רוצה? תן לי מפתחות לניצחון, תן לי... מה? מה הולך להיות פה עכשיו? ניצחון של מי, תגיד לחיים? של נתניהו, יש ניצחון של מישהו אחר? נראה לי... לא נראה לי שחיים רמון כל כך יצטער אם בנימין נתניהו ינצח, אני טועה? אני לא חושב... הוא מצביע פתק לבן. תקשיב, אני לא חושב שיש, שנוצרה אלטרנטיבה על ידי השמאל והמרכז לנתניהו, כי הבסיס שלהם היה בסיס רק לא ביבי. ועל בסיס רק לא ביבי אי אפשר לנצח בחירות ואי אפשר להיות אלטרנטיבה. ולכן השמאל מצטמק לסדר גודל של כ-30-35 מנדטים. למעשה הבחירות האלה זה דרבי של הימין. במקרה הגרוע מבחינתך, אז יהיה בנט או גיסר, לא יהיה לפיד. כלומר, הוויכוח היום, מי יהיה ראש הממשלה? בנט לפיד, בנט סער או ביבי? למה סער קורס? מה? למה סער קורס? אני אסביר לך למה סער קורס. סער בהתחלה קיבל הרבה מאוד מנדטים מהמרכז שמאל, שהסינה שלהם לביבי אמרה, יש תקווה, אולי הוא יפיל את ביבי. נצביע לטוסטר. ולכן גם אם הוא יותר קיצוני מביבי, נלך איתו. עכשיו, זה הלך וקרס לכיוון לפיד. ועכשיו מה שנשאר כגרעין קשה אצל גדעון זה בעיקר אנשי ליכוד שהם נגד ביבי, ז'בוטינסקאים ותיקים, סוג של בני בגינים כאלה שהם נשארו וזה לא מספיק להגיע ל-15-12 מנדטים ולכן הוא מסתובב סביב 10 מנדטים. מי ראש הממשלה הבא חיים רמון לסיום? אמרתי בהתחלה, לא? מי? אם בנט יודע, בוא נגיד ככה אם אני הייתי במקום בנט, והייתי מקבל 10-11 מנדטים... אתה ראש ממשלה? אני ראש ממשלה. אתה רציני? כן. בנט, אם משחק אותה נכון... תראו את יותם, יותם שחק הכל! חבר'ה בסיבור! האמת שאני חייב להגיד לך שחיים רמון ראש ממשלה בצורתו היום, אוקיי? לא בטוח שזה כזה נורא. אני מסכים איתך. כי את המחשבות הגרועות שלו על מדינה פלסטינית הוא לא יצליח לממש. אבל אני רוצה להגיד משהו אחד, תקשיב, זה תנ"ך. חיים רמון, אתה מסכים רק לפנימי, על ערבים לא. אתה גזען, חבל. תלמד מהימין הליכודי. זה תנ"כי מה שקורה. תלמד מהימין הליכודי. ריקלין, תקשיב. כמו משה. אתה יכול להפסיק עם השטויות שלך? לא, הוא תפס אותך, מה לך? כמו משה שראה את הארץ המובטחת ולא נכנס אליה. ולאה לא בא. כך לימין יש עכשיו 75 מנדטים שהוא יכול להקים ממשלה ולעשות מה שהוא רוצה. אבל מחרימים את נתניהו. בדיוק. כל מי שמחרים ומונע אופציה של הקמת ממשלה כזאת, אני אומר, לא משנה מי. אתה שואל אותי על גדעון, הטעות הכי גדולה של ביבי, של גדעון, זה שהוא אמר רק לא ביבי בצורה קיצונית. נכון. אם הוא היה מתנהל כמו בנט, הכל היה אחרת. הוא רצה להיות כוכב באולפנים ו... כל מי שרצה להיות כוכב באולפנים נשאר באולפנים ולא ובלי שהוא זוכה לתמיכת הציבור משפטים גדולים של חיים רמון הוא הולך להוציא ספר ציטטות ראש הממשלה אגב תדע לך שהוא בקונסטלציה אחרת היה מזמן כבר ראש ממשלה פה זה היה לקסקס שהוא לא יש תדע אם אתה רואה את ההיסטוריה של מדינת ישראל בואו נעסוק במה היה ולא מה היה טוב חיים רמון אנחנו צריכים להיפרד ממך ואת אומרת, החלק המשעמם שתגיד עכשיו, החלק המשעמם... ועכשיו לחלק המעניין! החלק המשעמם... יהיה מעניין, היה מרתק איתך? ויהיה קצת פחות עם... ויהיה קצת פחות בהמשך, כי חיים רמון, בכל אופן. חבר'ה, היה כיף. בסדר, אני מנסה... תודה רבה, תהנו. תודה רבה, חיים רמון. תודה. אני ממשיך להתמוגג פה מהאורות, דקה פרסומות, תחזרו אלינו, הולך להיות אפילו יותר מעניין.
אנחנו יודעים, אנחנו יודעים לזהות מתי זה דוקטור אמיתי ומתי לא. חזרתם אלינו, חבר'ה תירגעו, זה חלק מהעניין של לעשות טלוויזיה שהיא זורמת. גם כשחוזרים לך לשידור אתה כאילו באמצע השיחה. תלמדו. ערב טוב לדוקטור אסתר לוצאטו, חברת מועצת עומר. ערב טוב. את כותבת מאמר על שיותר משנתניהו צריך את הפריפריה, הפריפריה צריכה אותו, אבל ביקשת שנתחיל במצבה של מדינת ישראל באופן כללי כתושבת הנגב. מה את אומרת? בעיקר לפני הבחירות, ואני חושבת שבאמת הסיפור, כשאתה שומע את כל הביקורת וכן הלאה, יש מקום לביקורת, בתנאי שהיא מאוזנת ובתנאי שהיא גם בונה. עכשיו מספרים כמה גרוע כאן, ואני בעצם רוצה לבוא ולהגיד, אני באה מכיוון של הטכנולוגיה. חשבתי שאת באה מכיוון הדרום. גם, בעיקר מהפיקה של יש טכנולוגיה בדרום, תתפלא, רגלי, כן. זה היה הומור, לוקח זמן להבין את שלך. אני ממנפת את זה. היא דוקטור לכימיה, חברים. אז אני רוצה לבוא ולהגיד, אנחנו באים מהתחום הטכנולוגי ובעצם מייצגים גם הרבה חברות מחול. אנחנו מוצאים כל 4 שנים דוח שנותן סקירה לאורך ולרוחב על מצבה של מדינת ישראל. אוקיי. ומכאן יוצא סיפור אחר לגמרי במה שמספרים לנו. ומהו הסיפור? שסך הכל ישראל היא הצלחה פנומנלית בהרבה מאוד תחומים. בעיקר בכלכלה ובטכנולוגיה. בעיקר למי שלא צורך את תקשורת התעמולה. רגע. אני רוצה להמשיך את הנקודה הזאת. אחד הטיעונים, אגב, בנקודה הזאת, ואומרים את זה לא מעט, נכון, יש מגזר צר בישראל של הייטק, לא, אני אתן לך את הטיעון ותסתרי אותי, אוקיי? אומרים יש מגזר צר... אבל זה סוחב את כולם, זה לא הנושא הדיון עכשיו. אוקיי. זה לא הנושא הדיון, אני רוצה לדבר איתך על הפריפריה. זה בסדר? מתורגם לזה למשל שהתוצר לנפש של ישראל, שזה כמו מניה של חברה, הוא עלה, קודם כל, מ-2003 הוא שולש. הוא היום 42,300, שזה לפני צרפת. $1,000, נכון. אבל דוקטור לוצאטו, רגע, זה לא נושא האייטם. נכון. נתתי לך, אמרת להקדמה ואת לא מפסיקה לדבר על זה. רגע, סליחה. אני לא ידעתי, כן, את באה לפה, את נותנת הצגה. פריפריה. יש בכל אופן, קבענו, באה מהפריפריה ומשתלט על המרכז, יש פה את המרכז. נכון. שנייה, רגע, אני רוצה שתתמקדי בעניין של המאמר שלך, שאת אומרת שיותר מנתניהו שצריך את הפריפריה, הפריפריה צריכה את נתניהו. למה את אומרת את זה? אז אני אסביר. מכיוון שבישראל היא מדינה שכל כך מצליחה, ומה שאני רוצה להגיד, למה התחלתי מההייטק? מכיוון שזה באמת נוצרה שכבה, שאתה לוקח נניח את קצה הפירמידה של האנשים שנהנים מכל הטוב, זה לא הרבה. ומכאן אתה בא ואומר, בתעשייה הכי מצליחה של מדינת ישראל, רק 3% נמצאים באזור הדרום. 76% נמצאים ברדיוס של 30 קילומטר. מרוטשילד, בואכה רוטשילד, עד הרצליה פיתוח, 76% מחברות הטכנולוגיות נמצאות ברדיוס הזה. נו, אז את סותרת את עצמך, את אומרת שהמצב לא טוב. אבל אתה לא שומע אותי עד הסוף. ההצלחה של ההייטק היא ברדיוס מאוד קצר. נכון. זה משפיע על מצבה של המדינה במקרו כמדינה חזקה, אבל הפריפריה מאוד חלשה. עכשיו, מה אני רוצה לבוא ולהגיד? יש פערים שצריך לצמצם אותם, ועכשיו צריך להביא את התוצאה הזאת, את ההצלחה הזאת, גם לפריפריה. עכשיו, הסיפור הוא שאתה לוקח מי בעצם שולט, כולל גם בהייטק, וכשאתה לוקח את הקצה של הפירמידה, מי בעצם משפיע ושולט במדינה, זה לא אנשי הפריפריה. וכאן אנחנו הולכים קצת אחורה. מהתקופה של בגין, שעשה את המפנה החברתי הזה, בתהליכים כאלה לוקחים הרבה... אתה לא נמשיך, אל תעשה ככה. לא, כי אני מנסה לכוון אותך לזה אמירה. הוא אומר שזה הולך הפוך. את מאוד חכמה, ולכן את מתרחבת וזזה. לא, אבל אני רוצה להסביר לך שבסופו של יום, הישראל הזאת היא בעצם המנהיג שיש למפלגת הליכוד. לא משנה מי עומד בראש, מפלגת הליכוד, העם הזה שנמצא בפריפריה מרגיש שהם הנציגים שלו. זו המפלגה שמייצגת. קיוויתי, חשבתי שתגידי לי שאצל נתניהו, תגידי, אפשר להתווכח על זה, הפריפריה הכי התפתחה, או שתכף יהיה פה נציג של השומר. אני חושב. את לא מפסיקה לדבר ועוד לא אמרת את המשפט הזה. אוקיי, זה המשפט שלך, אני רוצה להגיד את זה. אז תסבירי למה הפריפריה צריכה את נתניהו. פעם באת להעביר את איזה משפטים, אתה רוצה שתגיד. לא, היא חושבת שהפריפריה צריכה את נתניהו, אני מנסה להבין למה. אני אשתוק, בבקשה. אז אני רוצה להגיד לך, תהליכים כאלה לא קורים ביום אחד. אתה יכול לעשות את זה כשהמדינה היא חזקה, אז אתה יכול לטפל בפריפריה כמו שצריך. זה טיעון מעניין. והנה לך שעכשיו, העניין של מעבר צה"ל,
המעבר צהל לנגב, שזו הייתה החלטה של ממשלות ליכוד מ-2002. נכון. שניתנו החלטות של ממשלות של להעביר את כל היחידות הטכנולוגיות לצבא. והנה המודיעין, שזה פרויקט מחולל שינוי, שבשני עשורים יגרום לפעילות כלכלית בנגב של 60 מיליארד שקל. מדהים. עכשיו, אבל... רגע, כל התקציב של כל ראשי הערים והעיריות והמועצות באזור, בנגב, זה 3 מיליארד שקל. הפעילות השנתית כתוצאה ממעבר המודיעין לנגב הוא יותר גדול מכל הפעילות. ואת אומרת, את זה עושים ממשלות הליכוד. יפה. כן, אבל יש עוד משהו שהם עושים. כולל תשתיות של... אפשר לדבר על זה. זה תכף לדבר עם אורי ספיר, עם מה שומר. אז לוקח קצת זמן להסביר כדי ליצור איזשהו רצף גם הגיוני, שאנשים יבואו. אנחנו לא אנשים הגיוניים. אתה אומר, אין בעיה עם הבדואים, אין בעיה עם השתלטות על המרחב. במדינת ישראל יש הרבה בעיות, כולל בנגב, כולל עם בדואים. ואני חושבת שאת הבעיה של הבדואים אפשר לטפל בה, וזה עניין של גם משאבים כספיים. אני חושבת שאם ישקיעו באוכלוסייה הזאת את המשאבים שצריך להשקיע ביישובי קבע ותשתיות וכן הלאה, אז הכל ייראה אחרת. אפשר לשאול שאלה אחרת שלא קשורה לנושא? כן. איזה מזלת? תלה. הנה הוא התחיל. תלה, אז יש לך יום הולדת. עוד מעט. אז מה נברך אותך לקראת יום הולדתך, שלא נגיד תגיש לו? בריאות, ואני מאוד מקווה שבאמת, קודם כל... ולכן את מצביעה לנתניהו, כי הוא ידאג לפריפריה. הוא עושה את זה לא רע. את מצביעה לו? מרים בנימיני ואני מודים לך פה. איזו שאלה, אני גם מאוד מעריכה, תראי, אני גם מאוד מעריכה אותו ביכולות שלו כמנהיג, כי אני חושבת שביפר יש לו יכולות הרבה יותר גבוהות מכל מנהיג אחר. דוקטור אסתר לוצאטו, מזל תנה. קודם כל, שלך יום הולדת שמח. תודה רבה. את מאוד מתוחכמת. אני מזל תאומים. אוקיי, איזה חודש זה? יוני, סיוון. עוד חודשיים, כן, את לפניי. אתה זמרי? אריה. אריה, הוא אחרי זה. שאריה ותלה נפגשו, מה חשבתם שיצא? שמזלות פשוטים ידברו קודם ואז אני... בדיוק. דוקטור לוצאטו, תודה רבה לך. אנחנו רוצים לפרסומות. תכף נשמע את הצד השני של המטבע. אורי ספיר תכף יהיה פה. תודה רבה לך ותודה שבת. ערב טוב. חזרתם עלינו, ערב טוב, לורי ספיר, תנועת השומר. ערב טוב. ואתם עשיתם כנס היום שדן בכלל בפשיעה במדינת ישראל, ויוצאת משם בשורה טובה. נתחיל איתה. נכון. אנחנו בעצם, היום היה כנס שעסק בפשיעה בישראל, שותפים שלנו, התאחדות העיקרים וישראל היום. ובכנס הזה, שר ביטחון הפנים, אמיר אוחנה, מבחינתנו הביא בשורה גדולה, החזיר מצב לקדמותו לפני כ-5 שנים. המפכ"ל הקודם החליט שמשמר הגבול הוא לא אחראי יותר על השטחים הפתוחים, ובעצם הכפיף את רוב יחידות משמר הגבול למשטרה הכחולה, מה שלקח בעצם את רוב השוטרים, אגב, שהסביבה הביולוגית הטבעית שלהם זה שטח פתוח, מרחבים פתוחים, הכניס אותם לתוך העיר. אגב, הפגנה שראיתי 200 מטר מפה, ניידת מג"ב מאבטחת אותה. מה מג"ב עושה פה? איזה גבול יש לנו? כן. והיום בעצם התבשרנו שהמפכ"ל החדש החליט שמשמר הגבול חוזר להיות האונר, מי שאחראי ואמון על השטחים הפתוחים, על השטחים הפתוחים בישראל. למה זה חשוב? למה זה טוב? מכיוון שיש תחומי התמחות. עכשיו, ברגע שיש מפקד מרחב, שיש לו בתוך המרחב שלו רוצחים ושודדים וגנבים ואנסים, ועכשיו הוא צריך לתעדף את פריסת הכוחות, ויש לו גם את משמר הגבול אצלו, ברור שהוא ייקח אותם לתוך הערים. עכשיו, יכול להיות שבהקשרי הטיפול בפשיעה חמורה הדבר הזה הוא משתלם, אבל מה שקורה בפועל זה ש-90% מהשטח של המדינה נשאר מופקר, מכיוון שאין שום כוח שיטור שיסתובב שם. ובהחלטה שלו היום, לדעתי, שר לביטחון הפנים והמפכ"ל בעצם מחזירים, או התחילו צעד ראשון, כי יש עוד הרבה עבודה, שאני מקווה שיחזיר את הריבונות ואת המשילות ויגביר את אכיפת החוק במרחב הכפרי, שזה המרחב הכי גדול. יותם רצה להקשות את זה. אתה יודע, זו דעה יפה, והיא באמת נראית טוב. אבל השאלה היא, האם זה מגובה גם בתוספת תקנים ותקציבים? כי מג"ב יש לו עבודה. זאת אומרת, בוא לא נשכח. הוא שומר, יש תקופות של אינתיפאדה לפעמים שהוא הרבה יותר מגויס. זה לא משהו שיכול להוציא אותו פתאום. אם פתאום, חס וחלילה, יש תקופה ביטחונית יותר מתוחה, ייעלם המג"ב. זה לא חזות הכל, זה פתרון שהוא צעד בכיוון הנכון, והוא גם מסדיר בצורה הרבה יותר טובה את חלוקת האחריות בין המשטרה הכחולה לבין מג"ב. זה לא אומר שהבעיה נפתרה, ואני רוצה לתת פה קצת נתונים שאנחנו בעצם פרסמנו היום בעצם את דוח הפשיעה החקלאית. אני חושב שאחד הנתונים הבולטים הוא שבמדגם של כמה מאות חקלאים הסתבר שהנזק שאותם חקלאים ספגו בשנת 2020 הוא כ-23 מיליון שקלים. אם אני רגע לוקח את המדגם הזה ומנסה להשליך אותו על סך החקלאים בישראל, מדובר
על היקף נזק של כמיליארד שקלים בשנה שחקלאים סופגים. לא, לא, לא הבנתי לך קטע מ-23 מיליון למיליארד. על כמה מאות חקלאים, יש 13 אלף חקלאים, אתה עושה את המכפלות. אם אתה מכפיל זה מגיע למיליארד. אתה מגיע לכמיליארד שקלים, אגב זה נתונים שנאמרו גם על ידי נציגים של המשטרה בכנסת, מספרים דומים. כמה ממשלת ישראל לוקחת ברצינות, וצריך להגיד פה את זה ביושר, ממשלת הימין עם נתניהו, כמה הם לוקחים ברצינות את נושא הפשיעה בכלל ונושא הפשיעה החקלאית בפרט? לצערי לא מספיק, אני חושב ש... אני רגע אקח את זה, אתה תמיד יורד עליי שאני מדבר הרבה כמו קצין בצבא, זה הרקע שלי בהרבה מאוד דברים. נכון, אתה מגד עם בלית בגולני או משהו. הייתי מגד וכל מיני דברים כאלה. ולכן אתה מערבב אותנו. אז אני לא מערבב, אני אומר... אם צריך לבקר את הממשלה, בוא נבקר אותו. אז אני מכיר מקרוב את היכולות של מדינת ישראל בלהגן על הגבולות, ולבצע גם פעילות הרבה מעבר לגבולות, יכולות שאני חושב שאין שום מדינה בעולם כמעט שמתקרבת לזה. אל מול הדבר הזה, בולטת הנגד כמעט העליבות שבה מטופלת סוגיית הפשיעה בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, אם ההיקף מטופל בצורה נהדרת, כל השטח או רוב השטח כמעט ואינו מטופל. ואז יש פה ירידה חדה בביטחון האישי של אזרחי ישראל, כשמה שמעסיק אותנו הרבה פעמים בתור השומר החדש, זה מי שבסוף נמצא בפרונט מחוץ ליישובים ואלו מהחקלאים שסופגים יותר מכולם. נגיד את האמת, עצם החולצה שאתה לובש, עצם הארגון החשוב הזה, עצם כל העבודה המדהימה שלכם ושל יואל זילברמן, זה ההוכחה שהממשלה לא מתייחסת ברצינות לנושא הזה. שיש בעיה שהריבונות... כי צריך אתכם, כי אתם נותנים פתרונות לאלפי חקלאים. כי אם הכל היה בסדר, לא היו צריכים שומר... מה, אין מדינה שאנחנו צריכים שומר? אני מפריד פה את התשובה לשני חלקים. לא בעניין של החינוך, וכן, אני אומר... לא, רק בחינוך. אני אפריד רגע את העניין פה לשני חלקים. קודם כל, אין ספק שיש בעיית משילות וריבונות קשה במדינת ישראל, בעיקר בשטחים הפתוחים, בעיקר כשאתה יורד לעומק הנגב. רגע, יותר בדרום, יותר בצפון? גם וגם, ולכל אחד יש את המאפיינים שלו. מי שמסתובב באזור טובא זנגריה וחווה מצב שבו טנדר עוצר מול סניף ארומה בצומת עמיעד, נעצר שם טנדר. זה בצפון. בצפון, יוצא בן אדם חמוש ב-16 ומרסס את סניף ארומה. מתי זה קרה הדבר הזה? לפני כחודשיים, בגלל שלא שילמו את הפרוטקשן בזמן. כן. זה מציאות יומיומית של אזרחי הצפון. אבל זה קל, אתה יודע, זה עסקים טובים. אנחנו מדברים על גלידות פיסטו. תספר ואתה יודע את זה, שיש גם חברות ממשלתיות, אוקיי? שמדינת ישראל משלמת את הפרוטקשן. חד משמעית. ולי שגם החקלאים מעבירים, נותנים מים לבדואים. הרבה מאוד חקלאים. עזבו רק את החקלאים, הכי קל להתגולל עליהם. אני לא מתגולל, הבדואים, בוא נדבר רגע, יש כנופיות. לפעמים אני מסתובב בנגב ואני מרגיש כמו בפרק של נרקוס. אתה מסתובב ומגלה שבשטחי של צהל מגדלים סמים בשווי של מיליארדי שקלים. אני מדבר על יישוב, אני לא רוצה להגיד את שמו כי ביקשו שלא נדבר עליו, שבאחת ההברחות האחרונות לפני כ-4 שבועות, החבר'ה הבדואים בצד הדרומי של הגבול המערבי, בצד של המצרים, יורים לעבר כוחות המצרים כדי שיהיה אפשר לעשות ההברחות בשקט. כדורים מהרתק הזה נכנסו לתוך בית, בתוך מושב סמוך גבול במדינת ישראל. אין פה צפה ומצפצף. הדבר הזה קורה, זה מציאות כמעט יומיומית של מי שחי בנגב ובגליל, והדבר הזה לצערי רחוק מאוד מלהיות מטופל. ואני רוצה להגיד פה משהו אולי שישמע טיפה חמור. אני חושב שמה שקורה עם המגזר הבדואי בדרום מסוכן מאוד, ויש כאן איזו דחיינות. למה? אני אגיד, יש פה איזה חשש בגלל סיבות של פוליטיקלי קורקט וכל מיני דברים כאלה להתעסק עם העניין הזה. וכרגע הקרטלים צוברים עוצמה. חשוב לי פה לסייג, ופה אתה תגיד שאני מערבב, אבל אני כן רוצה להגיד את זה. הסובלים העיקריים מהפשיעה במגזר הערבי הם הערבים עצמם. הם הרבה יותר סובלים מאשר, הם חיים בתוך הדבר הזה, אנחנו פוגשים את זה בקצה. הם סובלים איזה יום-יום, וגם רוב האוכלוסייה הערבית היא אוכלוסייה שומרת חוק. הקרטלים, אמרת פה משפט מדהים. קרטלים. אמרת, הקרטלים צוברים תאוצה. קרטלים צוברים עוצמה. אני לא במקסיקו, מה זה הקרטלים? הקרטלים, מדובר היום... ילדים שמים במיליונים הברחות. לאן אתה חושב שהכסף הולך לבתי תמחוי? אני אומר את זה ככה. חשבתי, של מנסור עבאס, שאתם תומכים בו, שתקפור בממשלה בחוץ. אם אני משלב... למה כולם רוצים לזרוק אותי למים? גידול הסמים. מה, אנחנו חוצים את ים סוף לקראת פסח? לא, הבאת לי פה בריכה שאני ארגיש בגולן. איפה אתה בליל הסדר, בקיצור? אני בליל הסדר כנראה אצל ההורים. אני מקווה, במחמש. כל עוד יהיה מותר, אלו התוכניות, הנה בשורה. התחסנת? אני עם תו ירוק ומוכן לפגוש את כל המשפחה. טוב, מה נאחל לך? מוסי רוצה להרוג אותי. מה נאחל? מה אנחנו רוצים? מה שנאחל, אני חושב שמדינת ישראל צריכה להוציא תוכנית דחופה לטיפול בבעיית הפשיעה. אני מדבר פה ואני עומד מחומה שאני אומר. יש פה קרטלים של סמים, נשק, דמי חסות, פרוטקשן. פעם ראשונה שאני שומע שמדברים על הדרום בהיבט של קרטלים של סמים. ידעתי שמגדלים קצת סמים. מדברים. אבל קרטלים? תמונות של שדות והרוגות. מיליארדים. גידול תקרטלים. מיליארדים.
כמויות בלתי נדלות של נשק שרובו נגנב. עכשיו תראה, יש פה קסם. וסוחרים בו. יש פה קסם. העורכת שלנו מוסי, מזל תלה, לכבוד יום הולדת שלה, היא מוציאה אותנו לפרסומות מהאולפן. מדהים. זה דבר שלא ראיתם. אורי ספיר, השומר, סמנכ"ל, תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. ארגון חשוב. נסיים מהקרטלים. ארגון חשוב. חבר'ה, אני לא נגדכם, אני רק אוהב לראות את זה בטלוויזיה. דקה פרסומות ותחזרו אלינו. נושא תעופה לוקח פה המון תשומת לב, עד כדי כך שערוץ 20 החליט להסיק כתב לענייני תעופה, יהודה ספרני, מומחה לענייני תעופה, ערב טוב לך. ערב מעולה. אנחנו נדבר איתך בשורה של נושאים. נתחיל עם ההמלצה של הטיימס. מדינת ישראל הופכת להיות היהלום שבקטר של המזרח התיכון, או של אזור הים התיכון, כי היא מחוסנת, ולכן מה? מה צפוי לקרות? הכותרת של הטיימס הבריטי, אבל אני אחדש לך. זה לא רק הטיימס הבריטי, זה גם העיתונים בניו יורק, והעיתונים באמסטרדם, יש לי אחות שמה, ובלונדון יש לי אחיין שם. מה הם אומרים העיתונים? וכל התקשורת, מה שנקרא מסביב לעולם, אומרת, חבר'ה, ישראל היא פלא. מה שעושים שמה זה משהו תעצור שלא... תעצור שנייה, שמעתם? ישראל היא פלא. יש לנו קטע שאנחנו מתרגמים לצופים. כן, נראה לי הם הבינו ישראל גם... ישראל הבינו? הבינו, הבינו. תמשיך, כן, מר ספרני. כל מבצע החיסונים בהובלתו של ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, בעצם פתח לנו פה הזדמנות אדירה מבחינת תיירותית. שמה? אנחנו חייבים, או. אני תמיד אומר, האובססיביות של נתניהו כלפי החיסונים, זו הנקודה שאנחנו צריכים להיות כרגע אובססיביים לנושא התיירות. כי נושא התיירות במדינת ישראל הרבה שנים לא טופל. עד פחות או יותר 2015, ואני אשאל אותך פעם, אותך שאלה, מ-1999 עד 2015, כמה שרי תיירות היו? 16 שנה. 10. יפה, 15. וואי. מה זה אומר? יריב לוין היה שר תיירות טוב. לא לוקחים יריב לוין היה שר תיירות טוב. יריב לוין יאמיר לזכותו, קרא למקצוענים בתחילת הקדנציה, אמר, אני לא מבין תיירות. אני לא אשכח את הפגישה שלי איתו, ואני התחלתי... שמת לב מה היה פה, אחמא, קהל המקצוענים, אני לא אשכח את הפגישה שלי איתו. אתה טוב, אתה טוב, לא, גם הוא מקצוען. והבחור ביקש שאני אפרוס לו את החזון שלי, ואני נותן לו את החזון שלי. אני אומר לו, בואי נה, מדינת ישראל, תוך 20 שנה, צריכה להביא לפה 20 מיליון תיירים, לא שניים כמו שהיה אז. ואז העוזר שלו צוחק, הוא אומר לי, על מה אתה מדבר? אני אומר, למה אתה מחייך? למה אתה צוחק על מה שאני אומר? הוא אומר לי, אתה יודע מה? הוא הופך להיות עוד מעט שר הכלכלה. עזוב אותך 20 שנה קדימה. לא, אבל בוא נמשיך הלאה. עזוב את מה שאתה מלאצה. אתה אומר שעכשיו יש הזדמנות ל-20 מיליון תיירים. יש הזדמנות להביא תוכנית, לבנות תוכנית, להסתכל קדימה ל-20 שנה, ולבנות תוכנית אסטרטגית. אבל אתה יודע מה יותם שואל אותך? יותם אומר לך, אדוני, האנשים האלה לא מחוסנים. לא, אתה מביא לפה אנשים. אתה מדבר איתך קדימה, עשר שנים. לא, נדבר על עכשיו. מה עכשיו? אין מקום, אין מספיק חדרי מלון עכשיו. הוא צודק, כי זה שילוב. אז מה אתה עושה עם זה? נכון לכרגע, הרי רוב העולם לא מחוסן. נכון. לא מחוסן. אבל להביא לפה תיירים זה לא מהרגע להרגע. אתה יודע, הישראלי מחר בבוקר אתה פותח יד בחול, מה קורה? כולם? בום. נכון. לא, העולם לוקח לו קצת זמן. אתה מדבר על המחוסנים אז. רק מחוסנים. אנחנו מדברים על הדרכון הירוק, אנחנו מדברים על תוכנית שגם חברות התעופה בעולם דרך אגב, עד שתיבנה האמנה הזאת, הגלובלית, של חברות תעופה מצד אחד, והמדינות מצד שני, ייקח את הזמן שלו. אפשר להיכנס איתך במשהו? אפשר שעוד השנה, מה? אנחנו נראה תיירים שמגיעים ממדינות מתקדמות, כמו בריטניה. כי יש לזה הרבה המלצות, אבל רגע, אני רוצה לעבור איתך נושא, כן. כי אני כבר התבלבלתי. רגע, אני רק רוצה, מבולבל. המחיר שתייר בריטי משלם בקפריסין... לא, רגע, אבל זה מעצבן אותי. No. המחיר שתייר בריטי משלם בקפריסין על שבוע, אוקיי? הוא חמישית מהמחיר שתייר בריטי ישלם... נכון, אבל פה הוא יכול לבוא ולשם לא. אבל יפתחו שם מלונות תו ירוק, מה? נכון, נכון, אבל גם בזה אפשר לטפל ולהוריד את יוקר המחיה בכלל והתיירותית בפרט. אפשר. רגע, אבל ניסיתי לעבור נושא. יאללה, בילדאפ. אוקיי, בילדאפ. היה בילדאפ ואז חבל. תשמע, אני מבולבל. מצד אחד, אני שומע מכל המסגבים והלוקצ'ים שהטיסות הנכנסות לישראל מפוצצות וועדות חיי, רגע. מצד שני, שרון עידן המצוין מתאגיד, מצייץ את זה, בואו נראה מה הוא צייץ, נקרא.
ואתה תגיד לנו מי צודק, רואים, בבקשה אותם זימן. כן, שלא יעבדו עליכם שתיים, כי היה לו עוד אחד. נכון. נתונים רשמיים מעכשיו, ועדת הכלכלה בכנסת, רשות התעופה האזרחית, רק 1,300 ישראלים נרשמו אתמול בכל העולם כמבקשים לחזור. עוד מרשות התעופה האזרחית, חשבנו שיש פער בין הביקוש למכסה, אבל ראינו שהמכסה כלל לא מתמלאת. הקיבולת של נתב"ג היא בין 3,400 ל-3,600 נוסעים ביום, ונכנסו רק 1,700 עד 1,800. שימי עוד ציוץ של שרון עידן, כדי שנהנה. זה המנצח הוא. רגע, רגע, שימי עוד ציוץ. הנה, שמנו, יותם תקרא בבקשה. טיסת החילוץ מלארנקה, ונעבור לעובדות. מדובר בטיסת צ'רטר, הספק שקנה לא ביקש אישור, לאחר שביקש אישור קיבל אישור. כמובן שהטיסה יצאה לדרכה כרגיל. לעניין הביקושים בשמיים, בפסח וחג ובחירות במטוס ה-737, 180 מושבים, 68 נוסעים בלבד, 112 מקומות ריקים שלא נמכרו. לעיונך, אורי מיסגב. כלומר, אורי מיסגב ולוקאץ' תמתמו פה את כולם, גם לא דיקו בפרטים, גם בסדר, זה כבר הבנו שם עוזים. סליחה שאני אומר את זה. מה אתה אומר? כשמדברים על פייק ניוז, כן. זה קלאסי. של מי? כישרון עידן מנצח. עידן מנצח. לא, הוא מנצח בעובדות. הוא מנצח בעובדות. הרי כל מה שהיה צריך לעשות זה ללכת לסוכני נסיעות, ללכת לחברות תעופה. אתה יודע מה, הרי נגיד שזה לא חוקי לבדוק אם, אם אתה עם ציציות או לא מבחינת נוסע, אבל אתה יכול לעמוד יום שלם, כמה ימים בשדה התעופה, ולראות מה אחוז החרדים שיורדים. אז זה לא 80% ולא 90%, ואני חייב להגיד לך, אפילו לא 34%. אתה אופטימי? הטיסות לא מלאות. ואין בעיה לחזור לבחירות. כן. נכון, במגבלות הידועות. את זה חשפנו כבר. איפה אתה עושה את הסדר? אני מתלבט בין נתניה, קירת שמונה ואורנים. חשבתי שתגיד לי לארנקה. מה פתאום? חס וחלילה, לא מבין מי עושה סדר מחוץ לארץ. רק בארץ. תודה רבה לך, יהודה זפרני, יועץ. בשמחה רבה. שגם יצגתי אותך יועץ, ואחרי זה גם התדרשת יועץ, וגם אתה יועץ מקצוען, וגם אתה במיוחד מומחה. מומחה לניהול, אם שכחתי איזה מה שאני מתנצל. והכל בסדר. תודה לריקלין, למשיכת הזמן הגרועה בהיסטוריה. שליח ציבור, שליח ציבור. למה, אני דווקא עושה את זה לא רב.